שלום רב לכם, ערב טוב. משלחת מטעמו של מועמר קדאפי, שליט לוב, עדיין שליט לוב, ביקרה בישראל ונפגשה עם בכירים ישראלים. סיפור שאנחנו מפרסמים הערב לראשונה, נשמע על פניו מוזר. רוני דניאל כתבנו, אתה חושף את הסיפור. הרבה שאלות, נתחיל במה רצו האנשים האלה ועם מי הם נפגשו. הם רצו בעיקר כוונתם לשנות את תדמיתו של מועמר קדאפי בעיני הציבור בישראל, אבל כשההגדרה הראשונית של הרצון שלהם זה לפגוש, ואם אפשר מהר, את ציפי לבני, כדי להעביר לה מסר אישי ממועמר קדאפי. וכל זה קורה, אגב, בזמן שהמערכה של המערב נגד קדאפי נמשכת, את זה צריך להזכיר, אז מעניין גם לדעת, רוני, נכון, הותקנו על זה או לא. כן, תראי, יונית, הארבעה הגיעו לישראל בטיסה אחרי שקיבלו ויזות בשגרירות ישראל בפריז. הם נחתו כאן ומיד פנו וביקשו לפגוש את ציפי לבני. הבקשה הזו הגיעה בדרך עקיפה לציפי לבני. מרגע שיושב ראש קדימה קיבלה את הפנייה הזו, דבר ראשון שהיא עשתה, היא ידעה בעניין הזה את גורמי הביטחון וגורמים מדיניים אחרים, ואחרי כמה התייעצויות, אז הפגישה הזאת יצאה אל הפועל. מה הם נתנו לה? הם נתנו לה כמסר אישי מקדאפי, מדיה דיגיטלית. החומר שנמסר לה נמצא עכשיו בבדיקה אצל גורמי ביטחון. בזה הם לא הסתפקו. הם גם פגשו את חבר הכנסת מאיר שטרית, עוד פעם, כדי לשכנע אותו שראוי לשנות את תדמיתו של קדאפי בעיני הציבוריות הישראלית, ואחר כך גם נסעו לנתניה לפגוש שם את יוצאי לוב ליום ארוך של שיחות, עוד פעם, ברוח הזו של הדברים. כך הם הסתובבו פה איזה 4 ימים, מאוד נהנו, אם אפשר להתרשם, מביקורם בישראל, ויצאו להם בדרכם חזרה. מה יש בחומר שקדאפי כל כך רוצה להעביר דווקא לציפי לבני? אני לא יודע מה יש שם, זה נמצא כאמור בבדיקה. עוד פעם, הכל בגלל שציפי לבני באיזושהי התבטאות ראשונית בתחילת המהומות אמרה משהו שאפשר היה לפרש אותו כתמיכה במורדים. לכן מועמר קדאפי רוצה להעביר את הדבר הזה. כל גורמי המודיעין בישראל מכירים את הסיפור הזה, כך גם בצמרת המדינית. ביקור מוזר של משלחת מוזרה שבאה ויצאה, ולא נדמה לי ששינתה הרבה. נציגים של קדאפי כאן בעוד כיסו מתנדנד שם בלוב. תודה רבה, רוני, על הסיפור הזה.